What's up, like, enemy? טוב מאוד, לשמור על הקצת הזה. רגע שמאל, ללחוץ בסיבוב ורגל ימין. רגע שמאל. וימין, דעות. אוקיי, אנחנו הולכים לעלות קצת למעלה, אוקיי? לעלות ו... זה עוד ראשון סבבה. לשמור על הגובה, לשמור על הגובה. רגע שמאל. רגל ימין. רגע שמאל. העלו לך קצת פה. רגל ימין. רגע שמאל. ימין. שמאל. ימין. Yeah.